אבל אנחנו לא ראינו שום יחידות קומנדו בדרך. מזג האוויר היום הוא לצידנו לא חם ביותר, כך שמן החמסין לא נסבול. אומרים לי במשרד קצין החינוך של ברגב גפה, שמעטים מאוד בין החיילים אלה אשר בתדלוק, אני מחכה שהרכב שלי תודלק, אני נמצא די בקווים הקדמיים, אם כי לא בקו התעלה ממש. הדי הקרבות לא נשמעים כאן, ולמעשה... וזה נתן את, נאמר, את ההד, אולי את המוטיבציה לסיפור. במשך הזמן, הזמן גם משפיע משהו לסיפור, אף שלפחות המוטיבציה הראשונה עדיין נעוצה בימים ההם, והיא אולי הדומיננטית. כלומר שאז בכופן נקבע הכיוון והקונצפציה של הסיפור. אני לא יודע איך יפרשו את זה אידיאולוגית. אני ודאי לא ארצה לתת את הפירוש, אני כבר אומר בו מה שזה, אבל... אני בכל אופן רציתי לומר שהדברים הרבה יותר מורכבים בחיים עצמם, לא בחרות הפוליטיות, בחיים ובחרות אחת מהפוליטיות, אני אולי די חד משמעי, כמו שייך לקבוצה מסוימת שחושב, הנה כאן צריך לסגת ככה ועד כאן, ולעשות משלום כזה וכל דברים כאלה. אבל ברגע שאתה מדבר על המציאות החברתית-פוליטית, אתה רואה שהיא הרבה יותר מורכבת, והקשר שלנו עם המלחמה ובעיית הנסיגה שלנו הן הרבה יותר מורכבות מאשר החלטות חד משמעיות. וזה מה שניסיתי לתת גם בסוג הזה של הגיבור הזה, של הסיפור, שבעצם חי מן המלחמה ואוהב אותה ותלוי בה ושונא אותה בעת ובעונה אחת, ואת כל ההרפתקאותיו באותו יום מוזר שכאילו הודיעו לו על מות בנו. וגם היחס אבות בנים מתגלה בסיפור תוך כדי זה, אבל אני כמובן לא... כמעט... ממשפט אחד נזהרת מלומר את המונח של עקדת יצחק. עקדה חוזרת לנו כנראה כמוטיב דומיננטי בתרבות שלנו, וכנראה שזה לא, וגם בחיים שלנו, יש כנראה כמה סמלי יסוד של תרבותנו שהם ילוו אותנו עוד אלפי שנה, וזה באמת הנפלא והמפחיד במה שנקרא סמלים תרבותיים. אתה רואה כמה שאתה קשור בהם, כמו שאתה רואה, נניח, עם כמו צרפתים או גרמנים קשורים באיזה מושגים או איזה בסמלי תרבות יסודיים שמלווים אותם כל הזמן, וזה ייחודנו. עקידה, כן, אני חושב שאפשר יהיה להשתמש במושג הזה לגבי הסיפור, אבל אני כמובן לא רוצה לומר עוד מילה על כך. תודה רבה. בולי, זה יצא טוב. כן מאוד. דובר שההסברה היא בעצם מין בן חורג במדינה, והצטיירה תמונה של פיצול רשויות ההסברה, והתדמית של מערך ההסברה, או מערכת ההסברה, נדמה לי לא נגלתה על עיני הציבור הרחב. יותר מזה, אם מישהו מסתכל, רואה דבר מעניין, למשל, שתקציב משרד החוץ הכללי, שהוא נדמה לי למעלה מ-80 מיליון דולר, מקצה היום להסברה פחות משמינית. ויש כאלה שיעשו סטטיסטיקה מעניינת וימצאו שאם ייתנו להסברה היום במשך שנה מה שהמדינה מקצה לביטחון במשך יום, אז ההסברה הייתה מאושרת, כי אז התקציב היה גודל כמעט ב-60% משהו כיום. נעשה כל התקציב שלנו הוא תקציב ההסברה, כל ה-80 מיליון. כי גם מה עושה שגריר, הוא מסביר, כי הוא איננו חבר מחלקת ההסברה. מכל מקום, האם באמת... ככה. אני ארשה לעצמי לדבר בשם הציבור כולו. אילו אנחנו היינו במקומך, מר אבן, נדמה לי שהיינו מייעצים ומאיצים להעלות את הפרופיל של ההסברה בעיני הציבור, ויותר מזה, להעלות את ההסברה בסולם העדיפויות של המדינה. אולי באמת לדרגה שנייה במעלה אחרי ביטחון. נדמה לי שהציבור הרחב עדיין לא ראה את סולם העדיפויות בתור שכזה. ייתכן מאוד... ייתכן שהיינו מציעים בפורום כזה שההסברה הייתה ראויה לרשות מיוחדת במתכונת של ה-USIA, של רשות ההסברה האמריקאית, שהיא רשות שהיא מיועדת אך ורק להסברת חוץ, והיא פועלת בכוח עצמה, מתואמת עם כל הרשויות המדיניות, היא חלק מהמערך המדיני, אבל ארצות הברית ישנו לא רק שלט, וישנם גם כלים, וישנם אמצעים, וישנם תקציבים. ויש לה גם תדמית לא כל כך טובה. זה שאלה איך שעושים את ההסברה. אז מחרנו
מכרנו את הצעתנו. אני צריך בהחלט לקפוץ אפילו למושגים האלה של 10 מיליון, היה קשה. אבל צריך לומר שלמעשה המושג הסברה איננו מוגבל למסגרת המקצועית הזאת, כי אם שואלים מהי שגרירות ישראל בוושינגטון, אז 90% הוא הסברה. בין שאדם מדבר עם שרים ועם נשיאים או עם עיתונאים או עם קהל, המלאכה היא הסברתית. אז אם מישהו יאמר שפרט לכמה הוצאות על קשרים כלכליים, הכל הוא הסברה, אני חושב שהוא יצדק. אני בהחלט חושב שצריך לעשות עכשיו זינוקים יותר תלולים. כאשר באתי למשרד הזה ב-1966, התקציב היה פחות ממיליון אחד. אז אולי הצרכים אז היו פחות לוחצים. אבל אין ספק שהתודעה על משקל ההסברה מתחדדת ומתגברת, ואני מרשה לעצמי לקוות שגם השיחה שניהלנו היום תתרום להגברת התודעה ולהעמקתה. תודה רבה. ובכן, אנחנו מסכמים הערב דיון די ממושך, ודאי לא ממצה ולא מסכם, אבל לפחות מתייחס לנושא שנראה בעיני רבים כחשוב, וגם מוסכם הערב שהוא חשוב, נושא ההסברה והצגתה של מדינת ישראל ומציאותה בעיני העולם. ולא נותר אלא להודות לשר החוץ, למר רבה אבן, על שהשתתף בדיוננו הערב, ולשואלים המשתתפים, לדוקטור עמוס שפירא מאוניברסיטת תל אביב, ולעיתונאים מר ג'י בושינסקי, המייצג בארץ את רשת השידור וסטינגהאוס מארצות הברית, ומר דן מרגלית ממערכת עיתון הארץ. ערב טוב ותודה.